עבריין, אין לך אויב בצד השני וגם לא עבריין. מלח הארץ, כפי שנהוג לכנות אותם. גם לעצור, אתה מפגע לשוטר בניהול תפקידו. שמשך הרבה מאוד שנים כל ממשלה בישראל אמרה להם, אתם הילד ההולנדי ששם את האצבע בקיר ובגללכם לא נופלים טילים באשדוד ובאשקלון ובמקומות אחרים, ופתאום יום אחד באים ואומרים, חבר'ה, מצטערים, זוזו, יש כאן טרגדיה אנושית.